פגישה באוטובוס. מיכאל קוגן פוגש את רות גלילי באוטובוס שנוסע מתל אביב לירושלים. סליחה, את מירושלים? לא, אני לא מירושלים, אני מתל אביב. למה אתה שואל? אני בישראל רק שבוע, אני עוד לא הייתי בירושלים. באמת? מאין אתה? אני מרוסיה. נולדת במוסקבה? לא, נולדתי בלנינגרד. ואת? אני נולדתי בקיבוץ יוטבתה, על יד אילת. את גרה בקיבוץ? לא, אני גרה בעיר. אני גרה בתל אביב. ומה את עושה בירושלים? אני נוסעת לביקור. כמה זמן אתה רוצה להיות בירושלים? רק 3 ימים. זה לא מספיק. ירושלים גדולה ויפה. או, סליחה, אנחנו מדברים ואני לא אמרתי לך מי אני. אין דבר. אנחנו לא כל כך פורמליים פה בישראל. שמי מיכאל קוגן, אני מברית המועצות. אני מתמטיקאי ואני לא נשוי. נעים מאוד. שמי רות גלילי. אני ישראלית, אני סטודנטית לפסיכולוגיה באוניברסיטה. גם אני לא נשואה. נעים מאוד. אולי יש לך זמן להראות לי את ירושלים? היום? למה לא? זה יום יפה. אני לא יודעת. רק עכשיו פגשתי אותך. נו, פה בישראל אנחנו לא כל כך פורמליים. טוב, ב3 יש לי זמן. טוב מאוד, ב3. ירושלים מחכה לנו.